הצעתו של דוקטור שרון שלום. שרון הוא ראש הקתדרה הבינלאומית לחקר יהדות אתיופיה בקריה האקדמית אונו. כמו כן, הרב שרון שלום הוא מרצה באוניברסיטת בר אילן ובמכון הגבוה לתורה באוניברסיטה זו, וכן רב קהילת קדושי ישראל בקריית גת. אז שרון, אתה איתנו? אני אימכם, אימכם. מצוין, אז הבמה... איתכם לא בטוח, בזום לעולם אפשר להיות איתכם. אני יכול להיות אימכם. בבקשה. אוקיי, תודה, תודה רבה. בני, תודה על ההרצאה המאלפת שלך. וכמובן, הזכות הזאת שניתנה לנו פה למפגש הדבר הזה, זה בזכות חתן השמחה, פרופסור חגי ארליך. אז באמת, תודה, תודה לך על הספר הנפלא הזה שאתה כתבת. והנה, כשעושים דברים טובים, אז זה מחבר את הכל. באמת, ראיתי פעם סטיקר שאומר, הפוך את הרגש לגשר כדי שהשדר ירגש ולא יגרש. אז אין שום ספק שהספר הזה הוא בעצם באמת מצליח לרגש, לגשר ולחבר בין ירושלים של מעלה לירושלים של מטה, בין אתיופיה לירושלים. באמת דבר נפלא. וחגי, תודה לך על הספר הזה, ואני עוד אתייחס לזה בהמשך, וכמובן תודה לחנן ולמכון בן צבי על האכסניה ועל היוזמה הזאת. אוקיי, רק לציין שרק בימים האחרונים ככה הכנתי את ההרצאה הזאת, אז אם אני אהיה לא ברור כל כך, סליחו לי, יכול להיות שאני אקפוץ ממקום למקום, אבל זה משהו מאוד מאוד ראשוני שבהמשך, יש בו להפוך למאמר אקדמי. אז שוב תודה. אז אני מעלה עכשיו, אני הולך ל... אוקיי, נכון? זה נכון, אני... אנחנו אני... רואים, רק תעביר את זה לפורמט, להצגת שקופיות למטה. תעמוד על השקופית הראשונה ו... אתם רואים עכשיו את ה... כן, אנחנו רואים. אוקיי, יפה, אז אני הופך... תעמוד על השקופית הראשונה ותהפוך את זה... עכשיו, בסדר? מצוין, כן. יפה. אז כפי ש... אז הנה, אריה יהודה, יש פה גם את יהודה, צריך לזכור שבהמשך אנחנו נעשה את ההבחנה הזאת, מול יהודה לבין ישראל, יש הבדל מאוד גדול בין יהודים לבין ישראלים. אז הנה אריה יהודה, יחסו של הקיסר ליהודים. ליהודים, אני בהתחלה, זה מי שבחר את הנושא הזה, זה חגי, נכון? חגי בחר את הנושא הזה של, של ההרצאה הזאת, אני לא זוכר מי. וחגי הוא שבעצם דחף אותי לנושא הזה, ואני השארתי זה ליהודים ולאו דווקא לבית הישראל. יש לזה עניין חשיבות, אנחנו נסביר גם בהמשך. על כל פנים, היילה סלאסה, כפי שהגדיר זאת יפה בני, שהוא היילה זה החייל של השילוש, סלאסה זה שלוש, החייל של השילוש, כן, אנחנו נראה את זה גם בהמשך. אגב, סתם בידיעתכם, באמהרית אין אותיות גרוניות, ולכן במקום להגיד חטא, אז הם אומרים היי, כן, אומרים שבבדיחה אומרת שמשה רבינו היה אתיופי, כשהוא מאוד התעצבן על העם היהודי, אמר להם שמעונה המורים, אז כנראה שהוא התכוון למשהו אחר. על כל פנים, על כל פנים, אז הנה אריה, הקיסר אתיופיה, החייל העצום של השילוש של העולם הנוצרי, ותקף אנחנו נראה שיחסו של הקיסר ליהודים, ליהודי אתיופיה, לאתיופיה בפרט, אבל גם באופן כללי ליהודים, הוא בא מהיחס האמבלנטי שלו, הוא בא מהמקום הזה של התפיסה הנוצרית החזקה, שבעצם יש בה גם יסודות של הוותיקן. זאת אומרת, אתם צריכים להבין, אמר הרב ראובן, שאותו יחס, הוותיקן,
לא יכל היה בעצם לקבל או להסכים לכך שיש את מדינת ישראל. זאת אומרת, זה סותר את אחד העקרונות של האמונה הנוצרית. עכשיו, היילה סלאסה נמצא שם עמוק בתפיסה הנוצרית שלו. תכף אנחנו נסביר את זה. אבל בכל מקרה, לצורך ההרצאה הזאת, אני דיברתי, ראיינתי את איינאו, פרד סנבטו, את זכריה יונה, בנו של יונה בורגלה, ואת הרב אובן יאסו, ואת אברהם ירדאי, ושאלתי אותם מה בדיוק היה היחס של היילה סלאסה ליהודי אתיופיה. אנחנו נתקדם. שימו לב, היילה סלאסה, שוב, חגי, תודה על הספר, הרבה מאוד מהציטוטים לקוחים מהספר של חגי. אני ממליץ מאוד על הספר, הוא כתוב בצורה גם מתוך חגי, זה כתוב גם מהיידישקופ שלך, היידישקופ, אבל גם זה כתוב הרבה מאוד מהיידיש הרץ, מהלב היהודי שלך, זה שניהם ביחד, ממש יפה מאוד. אז הוא כותב, שימו לב, היילה סלאסה, הוא היה גדול לא רק בעיני עמו, אלא גם בעיני העולם כולו, כפי שבני הסביר את זה עכשיו, אפילו בעיני היישוב היהודי, שלא יכלו לשמוע על היהודים השחורים שיושבים באתיופיה, אגב, הם התקשו לקבל את היהודים השחורים, אבל כן נתנו כבוד מאוד גדול להיילה סלאסה, היישוב הציוני פה בארץ ישראל. אז אומר נלסון מנדלה, חשתי שבאתיופיה אבקר את מכורתי שלי, אחשוף את השורשים של מה שעשה אותי אפריקני, לפגוש את הקיסר עצמו היה בעיניי כמו לחיצת יד עם ההיסטוריה. צריך להבין את זה שהיילה סלאסה הוא משהו ענק, זה משהו באמת איזשהו מיתוס, אתוס, הכל ביחד, ולא בכדי, כפי שבני ראה כאן, אפילו היישוב היהודי, שהתקשה לקבל את יהודי אתיופיה כיהודים, עד הסוף הם רחשו כבוד גדול מאוד לקיסר האתיופי. שימו לב, גם היילה סלאסה, לא רק שהעולם אגב ראה עצמו, ראה את היילה סלאסה כגזה גדול ענק אוניברסלי, אלא גם הקיסר עצמו ראה את עצמו ככך. זאת אומרת, זה חשוב מאוד, כן? כאשר המרגלים ששולח משה מגיעים לרגל את ארץ ישראל, אז כתוב שם, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. זאת אומרת, הקיסר אתיופיה הוא לא היה רק כזה כבוד, וכל מה שהוא קיבל בעיני העולם, אלא גם, זה חשוב מאוד, גם בעיני עצמו הוא היה כזה. זאת אומרת, התפיסה שלו הייתה ככך. אז הוא אומר, אני הקיסר של כל השחורים, וכל השחורים מלמתיני, רצוני לומר, לא רק השחורים של אתיופיה חייבים משווה לי אמונים, אלא גם השחורים המשובדים עתה ללבנים. זאת אומרת, הוא באמת ראה עצמו סוג של משיח, סוג של שליח של אלוהים. זו נקודה מאוד חשובה, כי בהמשך אנחנו נראה שאותם יהודים שיושבים בתוך ארצו, הם בעצם במידה רבה מאיימים על התפיסה הזאת. על היילה סלאסה, זה החייל של השילוש. אז הוא, זה מיותר לציין שהוא היה גם המלך של יהודי אתיופיה, השחורים הם בתוך יהודי אתיופיה, בתוך העולם האתיופי. אז הנה, זה מה שקורה שם, היילה סלאסה מחליט ב-1935. ופה חגי נותן פה איזשהו סוג של הצצה, עם כל, וזה גם היופי של ההסתכלות של חגי, באמת מדהים הפרספקטיבה שלו, היא מאוד מרתקת, מאוד פרדוקסלית, ואני חי בתוך פרדוקס אגב, ואומר חגי, והוא רומז וכך בסוף, דמותו של היילה סלאסה ריתקה מיליונים ברחבי תבל אורך הדורות, תדמיתו גם בעיני לא אתיופים נעה, ושימו לב דבר חשוב, מקצה לקצה. מקצה לקצה. זה הגדולה של חגי, שהוא יודע באמת לקחת את הדבר הענק הזה, או מיתוס, או אתוס, או דבר כזה, ואז
להוריד אותו למטה ולהגיד, חבר, בואו ננסה לבחון אותו עכשיו באופן הכי אמיתי, וזה דבר, הוא עשה את זה גם, אגב, חגי עשה את זה גם בהקשר של הקהילה האתיופית, היהודי אתיופיה. אז שימו לב, זה מצד אחד, זה היילה סלאסי, שדמותו היא מדהימה, מרתקת, כמה מיליונים ברחבי העולם, הוא ראה עצמו כמשיח, המשכו, הממשיך של התנ"ך, זה מצד אחד היילה סלאסי. מצד שני, שימו לב, אנחנו עוברים עכשיו לקהילה היהודית האתיופית. הקהילה היהודית האתיופית זה דבר מדהים. היו חוקרים שראו ביהודי אתיופיה כשבט מקומי, שבט לוקלי, שלא שייך בכלל לעולם היהודי. זאת אומרת, והיו כאלה, היו כאלה מהצד השני, חוקרים, שבעצם ביקשו לראות ביהודי אתיופיה כחלק בלתי נפרד מהעולם היהודי, והם בעצם שבט יהודי עתיק. אז הדבר המדהים ביותר, אגב, אני עקבתי אחרי החוקרים הללו, הביוגרפיה שלהם וגם תחומי המחקר שלהם, ואני כותב פה במאמר שאמור להתפרסם בקרוב, המבקש לבדוק בזהותם של החוקרים ובכך לגלות באופן עקבי למדי, על חלוקה ברורה בין שתי קבוצות של חוקרים. אותם החוקרים הנוטים לזהות את יהודי אתיופיה כשבט אפריקאי, הם חוקרי היסטוריה אפריקאית, מנקודת מבט אירוצנטרית שההיכרות שלהם עם היהדות הכללית מוגבלת או לא קיימת, או שביקשו מסיבות שונות שלא ליישם ידע זה. זאת אומרת, הרבה מאוד חוקרים שמזהים את יהודי אתיופיה לשבט מקומי שלא, אין לו שום שייכות ביולוגית לעם היהודי, הם חוקרי אפריקה. עכשיו, מנגד, חוקרים הנוטים לזהות את יהודי אתיופיה לקבוצה יהודית, מעט חוקרים, גם בעיקר רבנים, תלוי איזה רבנים גם, שההיכרות שלהם עם ההיסטוריה והתרבות האתיופית הכללית מוגבלת או לא קיימת, ובעצם הם מתעלמים לחלוטין מההקשר של היהודי האתיופי בכלל להיסטוריה של אתיופיה, ויש להם קשר. זאת אומרת, זה המצב כרגע. ואני רוצה לומר שחגי, אני אומר, אני מקדיש את זה גם לנושא שלי, אבל כן חשוב לי לומר על התרומה של חגי למחקר הזה, הוא לא מאלה ולא מאלה. חגי אומר, יש דברים שאני מבין, יש דברים שאני לא מבין. אני מתעסק בדברים שאני מבין. עכשיו, ותכף נראה איך חגי מבין את איפה הוא ממוקם בדיוק, אבל אין שום ספק. תגידו, אני הייתי שם, אני נולדתי שם. אני, אתם יודעים, אני רב של קהילה, כפי שציין חנן, אני רב קהילה של בית כנסת אשכנזי, שמי שיסדו אותו זה ניצולי שואה. ואחד המתפללים אמר לי, הוא מקבל אותי כרב, לא כי הוא חושב שאני יהודי של ההיסטוריה, הכוונה יהודי, בנם של אברהם, יצחק ויעקב, אלא אומר, הוא לא מאמין שאני יהודי, אלא הוא מקבל אותי כרב משום שאני עברתי גיור לחומרה, לא כי הוא מאמין שבעצם אני יהודי. על כל פנים, אין שום ספק שיהודי אתיופיה, הם בעצם יש להם שורשים היסטוריים עמוקים באתיופיה. עכשיו, וגם מדובר בקבוצה אתנית, אבל מצד שני, כפי שמגדיר זאת חגי בספר אחר שלו, הייתה מאופיינת על ידי קווים יהודיים עצמאיים מן ההתחלה. זאת אומרת, יש פה בעצם מצד אחד, יהודי אתיופיה, יש לה בעצם קשר שורשי עמוק באתיופיה. ובאמת זו קבוצה אתנית, עם שייכות מאוד עמוקה לאתיופיה. אבל מצד שני, תכף אנחנו נראה בהמשך, יהודי אתיופיה תמיד הם הדגישו את נקרא לזה, את הצדדים הפרטיקולריים שלהם כיהודים. ושימו לב, ואגב, הם ראו עצמם כיהודים אותנטיים. הם היו היהודים האמיתיים, גם כאשר ב-1000,
867, מגיע יוסף הלוי ופוגשים אותו ומגלים שיש יהודים לבנים, אז הם עדיין אומרים, חבר'ה, אנחנו היהודים האמיתיים, הם מתקשים לקבל אותו כיהודי. אנחנו בעצם הממשיכים האמיתיים של היהודים בני ישראל, ולכן יהודי אתיופיה, אגב, לא נקראו יהודים, הם נקראו בית ישראל. בית ישראל, הם הישראלים האמיתיים מהתנך. ושימו לב איך זה בא לידי ביטוי. ב-1855, לא ניתן פה עכשיו את הרקע לזה, זה מאוד ארוך, מגיעים לפה שני יהודים אתיופים. אז והרבנים פה מחליטים לשלוח מכתב לאתיופיה, למנהיגים הרוחניים, והם כותבים ככה, שימו לב, מצבכם נגע לליבנו והחלטנו על הצעדים הבאים, כאשר יחזור דניאל בן חנניה אליכם יעשו, שימעו ולמדו ממנו מה שראה אצלנו כיצד אנו מקיים את מצוות השם כמסורת חז"ל. אם תגיעו למסקנה שנהגתם עד כה שלא בדרך הנכונה, בחרו לכם 3-4 אנשים מוכשרים ושילחו אותם אלינו לעיר הקודש, לירושלים, ואנו למדם באופן מעשי את דרך קיום המצוות. שימו לב מה הם עונים הקייסים, זו תשובה מרתקת ביותר. אומרים הקייסים ב-1858, יען כי שמענו שיש הרבה יהודים במצרים וירושלים ולתם מנהגים שונות מאיתנו, על כן יאות לכם שתשלחו אלינו אנשים מבינים מאתכם, אשר נלמדם עיקרי דת ישראל המקובל אצלנו, ונורא לכם את הדרך תלכו בה. זאת אומרת, הם אומרים, אנחנו נלמד אתכם מה זה יהדות. אז יש כאן בעצם את הקהילה היהודית האתיופית, שמאמינה שהיא בעצם הקהילה האותנטית, ההמשך של בני ישראל מהתנך. אבל מצד שני, מנגד, יש פה את הקיסר שלהם, שטוען את אותו הדבר, שהוא בעצם הממשיך של, של בני ישראל. ושימו לב מה בעצם כותב פה חגי בספר שלו. על יהדות אתיופיה, וזה המקום היחידי שתופס חגי, איך הוא מנתח את ההיסטוריה היהודית האתיופית. הגדרתה העצמאית של עדת ביתא ישראל, כותב חגי בספר, בביקורת על הספרו של קפלן, כוונה לציון שהיא ירושלים שבארצנו, ולא ציון החדשה, היא ציון אקסום, היא ציון אקסום. בסיס הגדרתה של העצמית המסורתית דתית התנכית, הלאומית הנוצרית האתיופית. ההוכחה ברורה לכך, הם ניסיונות ההגירה האמונים המשיחיים מבחינת יציאת מצרים של העדה לכיוון ארץ ישראל בשנים כך וכך וכך, ככל הידוע לי, לא התקיימה באתיופיה הקדם מודרנית, לפני הופעת התנועות הלאומיות המודרניות והחזיתות השחרור שלהם, שום קבוצה מקבוצותיה של התרבות, התרבות האתיופית, שהגדירה עצמה כשייכת ערכית למחוז חפץ שמחוץ לאתיופיה הגדולה, גופה. זיקת בית ישראל לארץ ישראל יש בה איפה כדי להדגיש את ייחודיותה בכלל רכיבי התרבות האתיופית וכדי לשייכה בו בזמן לכלל העם היהודי. שימו לב, זה בדיוק הדבר המדהים ביותר. כאשר יהודי אתיופיה יושבים באתיופיה, מאמינים שהם הממשיכים בעצם של בני ישראל מהתקופת התנך, והם חולמים להגיע לירושלים. זאת אומרת, הם רואים את הבית האמיתי שלהם בירושלים. ואני זוכר את זה אגב כילד קטן. זאת אומרת, אתיופיה היא הגלות. היא ירושלים מספר, ירושלים מספר 2. וירושלים האמיתית היא כאן ירושלים בציון. והקיסר האתיופי, היילה סלאסה, בעצם מבין, על פי ההגדרה של הרב ראובן יאסו, הוא אומר שאומנם הוא באתיופיה, הוא מבין מה זה ירושלים, אבל ירושלים האמיתית היא אקסום ציון, זה אתיופיה. ולא, פה זה ירושלים של מעלה, ירושלים של מטה,
זה בירוש... זה בעצם באתיופיה. שימו לב, דבר מדהים מה שעושה פה חגי כאן, שימו לב, בספר של חגי, אז כפי שתיאר פה בני, אז ראיתי לפני אדם מפוחד, כתוב פה, מתארים אותו דיווח, הקפטן, היה לו מבט של חיה ניצודה, לא משנה כרגע, אבל שימו למה כתוב פה, שהקיסר גולה, לאיפה הוא גולה? לירושלים. מבחינת הקיסר האתיופי, ירושלים זה גלות. ירושלים פה זה גלות עבורו. ירושלים האמיתית זה אתיופיה. זאת אומרת, בעוד שהקיסר האתיופי יושב באתיופיה, אולי הוא חולם על ירושלים פה, אבל בסופו של יום הוא אומר שהירושלים האמיתית זה אתיופיה. ביהודי אתיופיה, אתיופיה זה הגלות, וירושלים פה זה בעצם השאיפה להגיע בסופו של יום לירושלים האמיתית. אז בעצם אתם עכשיו, הרקע הזה, עכשיו, הרקע שתיארתי עכשיו, יסביר בעצם עכשיו את היחס, אולי את כל זה אמביוולנטי או הבעייתי של היילה סלאסה נגד היהודים. אתם תבינו את זה עכשיו יותר טוב. שאלתי את, גם את זכריה יונה, גם את רובן, הרב רובן יאסו, וגם את אברהם ירדאי, היינו, מה היה היחס של היילה סלאסה ליהודי אתיופיה? ושימו לב, התשובות שאני קיבלתי זה דבר מרתק ביותר, אבל יהיה לכם קל להבין את זה עכשיו, דווקא על, על, על רקע הדברים שאמרתי קודם לכם. אז אמר לי, איינאו, עיתונאי מעיתון הארץ, אומר, היילה סלאסה, היחס שלו היה איום ונורא ליהודים. איום ונורא. אתם עכשיו צריכים, אתם תבינו למה זה איום, הוא לא הסביר למה זה איום ונורא, הוא אמר, זה איום ונורא. הוא רדף את היהודים. הוא היה מאוד גרוע ליהודים, זה ציטוטים שהוא אמר לי. לעומת זאת הוא אומר, בתקופת הדרג, המצב של היהודים היה יותר טוב. משם שדרג עם התפיסה הקומוניסטית שלו, השוויונית, הוא לקח, עשה שוק של שוויון, חילק אדמות וכו' וכו'. כך גם, אגב, אמר לי אברהם ירדאי. אבל בסופו של יום, אומר, היחס של היילה סלאסה, בהשוואה ליחס של הדרג, מנגיסטו היילה מריאם, היחס של היילה סלאסה היה יחס מאוד מאוד גרוע כלפי היהודים. שימו לב מה אומר פה יונה, יונה, זכריה יונה, אגב הוא הבן של המנהיג הגדול יונה בוגלה, אדם מרתק, אגב כולם פה אנשים מרתקים ביותר, והוא אמר שהוא מסכים עם, עם מה שאמר איינאו, אבל לא עד הסוף, משום שאמר, יש הבדל בין הדרג לבין היילה סלאסה. אומר זכריה יונה, היילה סלאסה בעצם הפעיל שם מיסיון. זאת אומרת, היילה סלאסה הוא לא אהב, הוא רצה להעלים את היהודים. הם איימו על התפיסה היסודית שלו, התפיסה הנוצרית. זאת אומרת, היילה סלאסה, כן, במידה רבה, הוא ראה ביהודי אתיופיה איום לתפיסה הנוצרית שלו. הוא ראה בהם איום מאוד גדול, ולכן, אומר יונה, זכריה יונה, הוא שיתף פעולה עם המיסיון האירופאי, ואפשר למיסיון לפעול בתוך העולם היהודי. ובכך בעצם, אתם עוד מעט פרשת בלק ובלעם, בעצם, כנראה שהוא הבין שאפשר להילחם עם היהודים לא בכוח הזרוע, אלא בכוח אחר לחלוטין. מה, כן, זכרו, מה יעץ בלעם? מה יעץ בלעם לבלק? אז יעץ לו, בוא נפעיל מיסיון, וכך בעצם נשכיח את היהודים מאדמת אתיופיה. ושימו לב, בעקבות הדבר הזה, אבא שלו, יונה בוגלה, ששימש כשר החינוך בממשלת אתיופיה, הוא מתפטר. הוא מתפטר ומנסה לבלום את הפעילות המיסיונרית, והוא שולח לכאן מכתבים לנשיא בן צבי. הנה, בן צבי. לנשיא בן צבי שולח מכתבים לנשיא בן צבי כדי לבלום, ויחד עם בן צבי והסוכנות, הם מקימים שם את בתי ספר
כדי למנוע בעצם את, לבלום את הפעילות של המיסיון. זאת אומרת, המטרה אחת הייתה לו להיילה סלאסה, להעלים את היהודים מהמפה, על ידי העברתם מן האמונה היהודית לאמונה הנוצרית. עכשיו, שימו לב, כששאלתי את הרב אובן יאסו, שהיה במחוז טיגריי, אומר, אני מסכים, אבל יש הבדל מאוד גדול בין מחוז טיגריי למחוז אמהרה. הוא אומר, באופן ממש בקיצור, הוא אומר שמי ששלט, מי ששלט באתיופיה באזור טיגריי, זה היה לול מנגשה, הבן של סיום מנגשה, ובמידה רבה, היילה סלאסה לא כל כך שלט שם, או שהוא הזניח את זה, כפי שמתאר את זה חגי ארליך. הוא הזניח את המחוז ורושש אותו בזדון וכו' וכו'. ולכן אומר הרב רובן יאסו, שהמיסיון של היילה סלאסה הגיע עד לסלח לך, אבל הוא לא לאזור כל טיגרן. ולכן, אליבא לרב רובן יאסו, הפעילות המיסיונרית היא לא הייתה בטיגריי, הפעילות המיסיונרית הייתה בעיקר באזור אמהרה, ולכן המצב של היהודי טיגריי בתקופתו של היילה סלאסה דווקא היה מצוין, היה טוב מאוד מבחינה דתית, כי הם היו תחת שלטון אחר, של לול מנגשה. לעומת זאת אומר, המצב של יהודי טיגריי השתנה תחת שלטונו של הדרג, מנגיסטו היילה מריאם. אבל לא בגלל שהם יהודים, אלא בגלל מלחמת האזרחים שהייתה שם. עכשיו, שימו לב דבר מרתק, לדעת אברהם ירדאי, הוא אומר, אני לא רואה שום הבדל יחס כזה או אחר, הוא לא רואה שום הבדל בין מנגיסטו היילה מריאם לבין היילה סלאסה. אז זה הדעות שבעצם שמעתי גם מזכריה יונה, ואני מודה להם על כך, גם היאנאו, גם אברהם ירדאי, גם הרב אובן יאסו. אם אני רוצה ככה לסיים, לסגור מעגל, אז בעצם אנחנו רואים כאן דבר מרתק ביותר, שהנה אותו היילה סלאסה. היילה סלאסה, וכפי שראינו, אין ספק בכך, שהיילה סלאסה רדף את היהודים. הוא רדף אותם, כי בעצם הם היו האנטיתזה לתפיסה הנוצרית שלו. כפי שהוותיקן לא היה מוכן להשלים בקיומה של מדינת ישראל, כי בעצם, כפי שאומר הרב אובן יאסו, זה בעצם, זה, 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 זה פוגע באחד האמונות שלו, אז לכן גם אותו דבר, היילה סלאסה לא יכל להשלים עם הקיום של יהודים באתיופיה, שבעצם הם איומו על התפיסה הנוגית שלו. ושימו לב, מכאן נובע אגב היחס האמביוולנטי שלו גם למדינת ישראל, כפי שמתאר זאת חגי ארליך. שימו לב, אני מקריא פה את מה שכתוב פה, קיסר מלך מלכי המלכים וכו', תיאוריה של הציר האמריקאי. אריה המנצח משבט יהודה, סיים לילה של תפילות ליד המזבח, אגב זה בהכתרה שלו, כל הבוקר נשמעו פסוקי תפילה מכל עבר, כמרים רקדו לעלמות תופים, הכל התנהל ברוח מנהגים יהודים עתיקים, כבימי דוד המלך, המפזד ומחרקל לפני ארון הברית, הוד מלכותו נכנס לאולם, לפניו פסעו נושאי אבוקות מדיפות מור ולבונה, מלווה בעדת כמרים והצילים, מתיישב על הקייס, קולו הגרוני ורב הרגש של אבונה, קרלוס נשמע בחלל, אוי אתם שרי הממלכה, אתם הצילים ומצביעי הצבא, אתם החיילים ובני עמה של אתיופיה, אתם המלומדים וראשי הכמורה, כתרו של המלך מלכי המלכים, הנה, כשרינו האלה סלאסה, הראשון, צאצא של שלטו של מלליק הראשון, שנולד לשלמה ולמלכת שבא, שושלת שלא חדלה עד היום, כמרים וקבוצות של שבא, ישבו שבע ימים בשבע הפינות של הקתדרה הלאומית, וזימרו זמירות דוד, מצוות מסורת עתיקה. אתם צריכים להבין, זה אותו קיסר האלה סלאסה. ומי שמאיים על התפיסה הזאת זה יהודי אתיופיה. יהודי אתיופיה מאיימים על התפיסה הזאת. עכשיו, וזה נקודה מאוד מאוד משמעותית. עכשיו, אז אם אתם שואלים את חגי, אז זה מה שהוא יגיד לכם עכשיו. למה
בעצם היחס של היילה סלאסה היה יחס אמביוולנטי גם ליהודים שישבו פה בארץ ישראל. כי הוא לא ראה, אולי מבחינה מדינית, אולי מבחינה פוליטית, היה חשוב לו, אבל מבחינה דתית הוא התקשה לקבל את מדינת ישראל כמדינה יהודית, כי הוא אמר, הוא היהודי, הוא הממשיך של יהודה, לא כאן הישראלים שיושבים פה. ולכן כותב חגי, עברו כבר עכשיו 30 דקות, אז אני אתנו לי עוד כמה דקות ונסיים. עכשיו, קיסר אתיופיה היילה סלאסה, תקשיבו, אני יקה, לא סתם, אני הפכתי להיות ליקה. קיסר אתיופיה היילה סלאסה, מלך המלכים, ושימו לב, מכאן נובע בעצם מה שמעלה פה חגי, הוא אחת הדמויות המרתקות והמסתוריות במאה ה-20. כיצד מפרשים את קורות חייו של אדם, קטן גוף שכולו עוצמה. אני מאוד אוהב את הפרדוקס הזה של חגי, אני מאוד אוהב את השפה הזאת. איש אכזר ונדיב, סרגן ורבתן, כיצד מיישבים בין פוליטיקאי קטנוני לבין מדינאי שנטל חלק באחד הצמתים החשובים של תולדות האנושות? המאבק בפשיסט האלים מוסוליני, איך מבינים את מי שהיה סמל גאווה גאה לשחורי עור באשר למנהיגה של אפריקה, אך גם הותיר את עמו שלו בפיגור? איך מפענחים אדם שבנה כוח, מה זה פה? מנגנוני חצר ביזנטין, מה כתבת פה, חגי? ביזנטינית. ביזנטינית, אך גם מיליונים סגדו וסוגלים לו כבן אלוהים. איך מסבירים את המהפכן הצעיר והרציונר המזדקן? איך מתארים את מלך ציון, אריה יהודה, שחיפש בשעתו הקשה מקלט בירושלים, ושימו לב, אך בגד בישראל בשעתה הקשה? זה בדיוק הפרדוקס. זה בדיוק האיש, היילה סלאסה. זאת אומרת, הוא כן, הוא ראה במקלט, אבל בגד בשעתה הקשה, משום שהוא מבחינתו ירושלים של מטה האמיתית, מאתיופיה ולא ירושלים של, פה ירושלים כאן, ירושלים של מעלה, כתפיסת הוותיקן, כן, שבני ישראל אמיתים בתנ"ך הם אי שם, במקום אחר לחלוטין. ובעצם מי שערער על התפיסה הזאת, אלה היו יהודי אתיופיה. לסיום, זה דבר נפלא, כותב חגי בספר שלו, מה קרה בסוף? מי ניצח במלחמה הזאת? מי מנצח בסוף? מי בעצם, כן, מי מביס את בין יהודי אתיופיה, את מלך מלכי המלכים, היילה סלאסה, או היילה סלאסה את יהודי אתיופיה? אז הנה, כותב פה חגי בסוף, גדולים מהחיים, לא ולא. השתדלתי לראות את היילה סלאסה כבשר ודם בגדלתו ובחולשתו. הגעתי עד חרפת שנת חייו האחרונה, עד אליבות רציחתו וזוועת קבורתו. קשה שלא לערער בתוך כך, במזמורי דוד המלך שאליהם שב היילה סלאסה, המושפע לקראת מותו, אנוש כחציר ימיו. לעומת זאת, יהודי אתיופיה, הנה אחרי 2500 שנה של תפילות, אנחנו פה, אני מדבר איתכם פה, אתם רואים, אני לא אי שם נמצא שם באתיופיה, קברו אותי שם בחצר הבית, ברוך השם. אנחנו פה, והנה אותם יהודים שחלמו להגיע לירושלים, אנחנו פה בארץ ישראל, ואני מסיים פה מתוך הספר, נדירים מהם המקרים שבהם עם מקבל דרישת שלום מעברו הרחוק, בדמות קהילה שעבדה וחזר לחיות בתוכה. כזהו סיפורה המופלא של בית ישראל, קהילת יוצאי אתיופיה, עתיקה מקהילות ישראל, ששבה לחיות בקרב עמה ההיסטורי, שהיא עמוסת מסורות עתיקות, סיפורים ומנהגים מיוחדים, עכשיו רק לה. אז תודה לכם, ושוב ברכות לחגי על הספר. תודה רבה מאוד לדוקטור, לרב דוקטור שרון שלום.